שלום, עמוד קב, שתי שורות לפני הסוף. בלכתה. מלמעלה למטה ומלמטה למעלה חוללה הכנה זו מכונות לאומיות שונות מכוונות למצבה. בכל קיבוץ אנושי ובכל מצב גיאוגרפי לפי ערכם. ולכתה, ההכנה הזאת. מה זה ההכנה? זה התחלת הפסקה הקודמת. ההכנה לרעיון האלוקי. מה זה ההכנה לרעיון האלוקי? אמונה בשם. האמונה בשם נמצאת בצורה זו או אחרת, באורח כוחני, בכל אדם במין האנושי. אלא זה יכול להתפתח טוב, לא טוב. אמונה תורה, עבודה זרה, אלילות. אפילו לפעמים כפירה. כפירה היא כפירה באמונה מסולפת. זה צורה לומר, האלוהים זה לא יכול להיות מה שאתם אומרים. אבל כל אדם בעולם יש לו צמאון אל האלוהים. כי משם הוא בא ולשם הוא חוזר. כי הנשמה היא באה משם. אז יש הכנה כזאת. מה עושים עם ההכנה? מה קורה להכנה? זה משתנה מאדם לאדם. הרמב"ם הלכות עבודה זרה, פרק א', ש... האנשים עבדו את הטבע, עבדו את כוחות הטבע, כי הם הרגישו שיש כוח אלוקי מאחורי הטבע או בתוך הטבע. אז הם עבדו את הכוח האלוקי הזה דרך הטבע, מה שנקרא עבודת האמצעים, שכמובן זה עבודה זרה. אז לפעמים עבדו את האלוהים דרך כוחות הטבע, ולפעמים עבדו ישירות את כוחות הטבע. זה בלבולים שונים. בהתחלה האדם היה פרימיטיבי, היה מגרד את האדמה, להוציא איזה אוכל. ובשלבים מסוימים הוא התחיל להרגיש שיש משהו למעלה, משהו למטה, משהו לפנים, משהו לאחור. ברק, היקה, הרגיש שיש פה משהו עליון. ברק, רעם, רעידת אדמה, זריחת החמה, תופעות טבע אדירות. אז אוכל לקרוא בשם השם. התחילו לקרוא בשם השם. לעומת האדם הפרימיטיבי שהיה בהמה משוכללת.
אז אוכל רש"י חולין. אז אוכל זה מלשון התחלה, ואז אוכל זה מלשון חולין. זה לא סותר. ההתחלה היא החולין. איזה חולין? אלילות. האדם האלילי זה סילוף של אמונה בשם. אז יש הכנה, וההכנה הזאת בלכתה מלמעלה למטה ומלמטה למעלה. מה זה מלמעלה למטה? מתוך האמונה הזאת סדרי חיים פולחנים, מצוות, עבירות, התנהגויות, זה מלמעלה למטה. ומלמטה למעלה, הצורה שאדם מתנהג ומרגיש, זה מקרין עליו מי האלוהים. מי בשרי אחזה אלוהה. מישהו אכזרי, האלים שלו אכזריים. מישהו עשיר, האלוהים שלו עשירים. ההיסטוריונים אומרים שהמיתולוגיה היוונית, כל האלים האלה, זה בעצם אידאליזציה של החברה הגבוהה והתונה. עשירים שולטים, מה שנקרא בימינו הון שלטון, מושחתים עם אינטריגות ועריות. זה מה שאלילי יוון, הם מאוד חזקים, הם עם מידות רעות, הם מקנים אחד בשני, הם אונסים, הם חומסים, הם משקרים, לא אכפת להם מבני אדם. זה החברה הגבוהה והתונה. חייב כל אדם לומר מתי יגיעו מעשי למעשה החברה הגבוהה והתונה והדמות האידיאלית. זה האלים. היו, הם לא האמינו הרבה דתיים, גויים, לא האמינו שיש השגחה אלוקית. מהרב קוק ברור. כי גם המלך לא היה אכפת לו מאף אחד. נופל חייל, נופלים 1,000 חיילים, אכפת לו. יש לו השגחה כללית, המלך. הוא רוצה מדינה חזקה, עשירה, זה כן. אבל לא אכפת לו מאחד או שתיים. אז אם ככה הם האנשים, ככה המלך, ככה הוא האל. אבל דוד המלך, הוא בכה על כל היהודי שמת. אז לא היה קשה לנו להבין שריבונו של עולם, גם הוא בוכה על כל אחד. מבשרי אחזה אלוהיו. זה מלמטה למעלה. האמונה היא מעצבת את האדם, והאדם מעצב את האמונה. אבל פה לא מדובר על האדם, פה מדובר על האומה. אותו דבר, האמונה של האומה מעצבת את האומה, והאומה מעצבת את האמונה. הזכרנו, הקתולים עצלנים, הפרוטסטנטים חרוצים. האם זה בגלל שהאמונה שלהם עצלנית או חרוצה, או בגלל שהם כאלה
זה יקרין כלפי מעלה, ובנו אמונה עצלנית או חרוצה, או שניהם, איזון חוזר וכן הלאה. אז ההכנה לרעיון האלוקי זה הכנה. אפשר לעשות מההכנה הזאת מה שרוצים. שורש האמונה או שורש הלאה, כמבואר בספר הכוזרי. ההכנה הזאת היא מעצבת את את מה? מכונות לאומיות שונות. מה זה מכונות לאומיות? עמים, מדינות, אימפריות, פרובינציות. זה מה שבנה את העמים. למה יש עמים שונים בעולם? למה לא כולם עם אחד? למה הם נפרדים? למה הם שונים? למה הם מאורגנים אחרת? למה? מה הסיבה? הסיבה, מה מתחילה? מההכנה לרעיון האלוקי. זה מה שבונה את כל ההיסטוריה. כמובן, הזכרנו בהתחלה, זה לא ההשקפה של מרקס. מרקס כופר, אפיקורוס, אתאיסט, מומר. אני לא זוכר אם הוא התנצר או האבא שלו, מה זה משנה. יהודי מומר. הוא אומר שמה שמעצב את כל ההיסטוריה זה הכלכלה, זה הכסף. יש עשירים, יש עניים, וכולם רוצים להיות עשירים. אז יש מאבקים, זה הכל. כי אין מספיק לכולם, או אפילו אם יש מספיק לכולם, יש שרוצים הרבה. יותר ויותר ויותר ויותר. יש להם ארמונות. יש להם מיליארדים. יש כאלה עניים, אין להם לחם לאכול. אז יש מאבק. מאבקים בין מעמדות. בין הקפיטליזם והפרולטריון. וזה באמת היה ככה, בתקופתו, המהפכה התעשייתית. היו עשירים מאוד והיו עניים, שלא היה להם כלום. אז הוא אומר, אז יש מאבק ביניהם, וזה מה ש... זה המנוע של ההיסטוריה. אבל פעם לא היו, פעם היה, לא יודע מה, היה אדם חי, עלי בודד בג'ונגל, אז גם היו. זה יש לו רכוש, אין לו רכוש. זה המנוע של הכל. וזה מה שמעצב את האמונה. אלה מאמינים ככה בגלל המבנה החברתי הכלכלי הזה. ואלה מאמינים ככה בגלל זה. כלומר, החומר הוא מייצר את הרוח. הכלכלה היא מייצרת את האמונה. העם הזה מאמין ככה, זה נגזר מהמבנה הכלכלי. זה דבר חיצוני, האמונה. זה ציווי חיצוני. זה מן הצדקה כזאת. הכוחות הבונים והפועלים זה הכלכלה, הכסף. זה המבנה הפנימי. אינפרסטרוקטורה.
והדעת, האמונה, זה עטיפה חיצונית, סופר סטרוקטורה, מעל. עד כאן דבריו. השקפה מטריאליסטית. ופה בדיוק להפך. מה שמעצב את כל החברה זה האמונה. עכשיו יש בחירות במדינת ישראל, יש מפלגות, יש זרמים, יש מאבקים, אלה חושבים ככה, אלה חושבים ככה, וכן הלאה וכן הלאה. ממה זה בא? מגוונים שונים של ההכנה לרעיון האלוקי. לאלה יש רעיון אלוקי כזה, אז יש מפלגה כזאת. ליל רעיון אלוקי כזה, מפלגה כזאת. העם היושב בציון יש לו רעיון כזה, וזה מה שקובע את הפוליטיקה. אז יש לי רעיון. אז אולי במקום לעסוק בפוליטיקה, נעבוד לזכח את הרעיון האלוקי. זה רעיון מבריק, הדבר הזה. חשבנו על זה וקמנו הרבה ישיבות בארץ. כמובן, זה לא פועל מיד. לקוח לקחת שנים, עשרות שנים, מאות שנים. בינתיים אפשר להפקיר. בינתיים צריך להצביע בבחירות, בסדר, בסדר. אבל מה שבונה את ההיסטוריה, זה הרעיון האלוקי. תמיד בעם ישראל זה ככה? מה? בעם ישראל זה ככה תמיד בעם ישראל, וזה ככה תמיד בכל המין האנושי. כי פה הוא מדבר על המין האנושי. אבל שלפעמים אנשים חושבים שהכלכלה עושה את האמונה. זה אמרתי, זה קרל מרקס אומר. זה לא נכון, הרב אומר שזה... לא, הרב קוק נכון, ולא קרל מרקס נכון. נכון, טוב שהוא שואל. הבאתי את זה כדי להראות ניגוד. לפעמים מבינים דברים מתוך הניגוד. ודאי זה לא נכון. זה לא חייב להיות, לא חייב להיות קפיטליסט, לא חייב להיות מתח בין העשירים והעניים. בועז הוא עשיר, והקוצרים הם עניים, והם אוהבים אחד את השני. והם אומר בועז לקוצרים, השם ימחם, והם אמרו לו, יברך השם. זה לא ספרדים שעולים לתורה, כן? זה בשדה. הם ידידים, הם חברים. אבל אולי עדיף לחלק הכל בשווה. השאלה אם ידעו לנהל. במדינות הקפיטליסטיות, מצב העניים יותר טוב מאשר במדינות הסוציאליסטיות. פרדוקס. הפועל האמריקאי הוא במצב יותר טוב מהפועל הרוסי. וכן הלאה. אבל זה לא הנושא שלנו. כלומר, הרבה פילוסופים פוליטיים טוענים שהקפיטליזם הוא טובת העניים. הם לא קפיטליסטים, הם פילוסופים. יש מה שנקרא קפיטליזם רווחתי. מדינה קפיטליסטית, כמו מדינת ישראל, אבל עם כספי רווחה. תקציב רווחה גדול מאוד מדינת ישראל. מיליארדים. מיליארד, עשרות מיליארדים. לעניים וזה. זה נקרא קפיטליזם רווחתי.
ככה זה היום בכל המדינות הקפיטליסטיות. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו לא הכלכלה, לא הכסף, מעצב את האמונה, אלא האמונה היא מעצבת את בניין האומה. אז אם אתה רוצה לשנות, אומר הרב קוק בספר מאמר הראייה, את האומה, זה לא יעזור לך להחליף אנשים. במקום שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא יהיה ראש ממשלה, הם יעשו את הדבר. כי הם יעשו מה שהולך באומה. ומה שהאומה רוצה, זה זורם מתוך האמונה של האומה. לכן אתה צריך, אומר הרב קוק, לא לשנות את האנשים, אלא לשנות את המחשבות שיש באומה. אז לא ללכת לבחירות? כן. זה מה שנקרא עזרה ראשונה. זה חשוב, עזרה ראשונה. הוא לא רופא, הוא לא מנתח, אבל הוא הציל את הבן אדם. המדע. כן. איך זה משכנע את האומה, מה שאני לומד פה? זה לא משכנע את האומה, מה שאתה לומד פה. זה משכנע את האומה, מה שאתה מלמד את האומה. בסדר? איך אתה מלמד את האומה? אתה מורה, אתה הרב, אתה שכן, אתה פוגש אנשים במשפחה, אתה פוגש אנשים בעבודה, אתה פוגש אנשים בצבא, אתה מלמד. לא שאתה אומר בוא שב אני מלמד, אתה מביע דעות. אתה משכנע וכן הלאה. הדעות מתפשטות. אדם אחד חושב, שניים, שלושה, ככה דעות מתפשטות. דעות טובות וגם דעות רעות. אחד הוא נאצי, עוד אחד נאצי, עם שלם נאצי. ולהפך, אחד ציוני, עוד אחד ציוני, זה עם שלם ציוני, מקים מדינה. מחשבות מתפשטות באומה. גם טובות, גם רעות. לכן כתוב הרמב״ם. מי שיש לו מחשבות לא נכונות, צריך להרוג אותו. אבל הוא לא רק חושב ומדבר. זה לא רק חושב ומדבר. זה משפיע. הלכות ממרים. פרק ג' הלכה א', ב', ג'. אבל אחר ג' אומר, לא, זה תינוקות שנשמע. אנשים במדינת ישראל שיש להם מחשבות רעות, הם לא רשעים, הם אנשים טובים וצדיקים, הם מבולבלים. אז הם אומרים כל מיני שטויות, חושבים מיני שטויות, והם אנשים טובים. תינוק שנשבע, אומר הרב. אז לא להרוג, בסדר? לא להרוג אף אחד. כן, מה עשית לשאול? מה עם סגולת אותו הרב, שמישהו לומד גם בלי שהוא עושה כל דבר? גם. גם וגם. זה לא סותר. אז ההכנה בלכתה מלמעלה למטה, מיד למטה, חוללה ההכנה זו מכונות לאומיות שונות, מדינות שונות וכן הלאה, מכוונות למצבה, למצבה של ההכנה. ההכנה יכולה להיות במצבים שונים. אמונת תורה, אלילות, חצי אלילות. הנצרות זה חצי אלילות. זה נקרא עבודה זרה בשיתוף. מאמינים באל ומאמינים בדבר נוסף. חצי אלילות. וכן הלאה. באלילות,
כמה סוגים יש. גם נצרות כמה סוגים יש. קתולים, פרוטסטנטים, ועוד בלי סוף סוגים. הם 2 מיליארד, אז יש מקום להרבה סוגים. לפי מצבה, היא מחוללת בכל קיבוץ אנושי, ובכל מצב גיאוגרפי לפי ערכם. כלומר, אותה דת נוחתת על שני ימים, מחוללת מדינות שונות. כי הטורקים, הביזנטים קראו לזה, הם נעשו נוצרים, והרומאים היו נוצרים. זה לא אותו סוג נוצרים. אבל שכחתי, יש גם נוצרים יוונים. זה סוג אחר. יש נוצרים רוסים, המכונים אורתודוקסים. זה עוד סוג אחר. איך יכול להיות שאותה אמונה חוללה עמים שונים? כי הם שונים. אז אותה אמונה פועלת בצורה אחרת. על אדם זה ועל אדם זה, ועל קיבוץ לאומי זה, קיבוץ לאומי זה. יש קיבוץ עשיר, יש קיבוץ עני, יש קיבוץ עצלן, יש קיבוץ חרוץ, יש קיבוץ לוחמני, יש קיבוץ שקט. וכן הלאה. אותה אמונה, אלילית או לא אלילית, או נוצרית או מוסלמית, היא מעצבת את העמים בצורה אחרת לפי מצבה, ואפילו לפי המצב הגיאוגרפי. כי מי שגר, כל זה לא נשכח מטרת המאמר. מטרת המאמר לנבא מה יקרה. היהדות ותידותיה. אתה רוצה לנבא מה יהיה? תפתח ישעיהו, תדע מה יהיה. בסדר. אבל הוא רצה מאמר שמסביר איך זה יקרה. ודאי, כל דברי הנביאים אמת. וראיתם ובסס לבבכם ועצמותיהם קדשת יפרחנה, נכון? כתוב על הכותל. הפסוק של ישעיהו חרוט מלפני 1,000 שנה, 2,000 שנה, תחת קשת ווילסון, לא יודע איך זה נקרא. ודאי. אז חבל על כל הזה. תביא לי מאמר. תביא לי 10 פסוקים מישעיהו, ונגמר הנושא. בסדר, אנשים רוצים להבין איך זה יקרה. חכם עדיף מנביא. למה? אומר המהר"ל. הרי הנביא מנבא, והחכם לא מנבא. גם החכם מנבא, כי הוא יודע את חוקי ההוויה. למשל, אני חכם, למדתי פיזיקה, אני מנבא שזה ייפול. הנה, נפל. רואים? אני נביא. כי אני יודע את החוק. מי שיודע את החוק, מנבא. אז אנחנו, הוא מסביר מה חוקי ההיסטוריה, ועל פי זה הוא מנבא מה יקרה עוד מעט. עוד מעט או עוד רחוק. לפי המצב הגיאוגרפי. הגיאוגרפיה משפיעה על האופי של האדם. ספר הכוזרי. האקלימים הממוצעים, מדינת ישראל. זה אקלים הממוצע בעולם. יש קור, קור אימים בקוטב, וקו המשווה חם, חם. ארץ ישראל באמצע. ירושלים באמצע ארץ ישראל,
ישיבת התא, בסדר. למשל, אנשים שגרים בצפון, הם חרוצים. אנשים שגרים בדרום, הם עצלנים. למה? כי בדרום חם. לא צריך לבנות בתים שיחממו אותך. לא צריך לכרות עצים להתחמם ולחמם את התינוקות, הרד ימותו. לא צריך לכרות פחם. בארצות הצפוניות, אם אתה לא עמל, אתה מת. בארצות הדרומיות, אתה מרים את היד, אקלים סוב טרופי, אוכל בננות, אוכל תפוזים. בארצות הצפוניות, מגרד את האדמה, קשה, קשה לחיות. לכן, האנשים הצפוניים הם חרוצים. הארצים הדרומיים, בטלנים. אפילו באיטליה אתה רואה את זה. צפון איטליה חרוצים, דרום איטליה בטלנים. זאת מה? כן, הם בטלנים. וזו אותה מדינה. וצפון איטליה בעצם מחזיק את דרום איטליה. בצפון איטליה כבר אמרו, נמאס לנו מכם. אתם אוכלים את הלחם שלנו, נפריד איטליה לשניים. טוב, יש לנו בעיות אחרות בישיבה, מאשר לחשוב. אז אדם הוא בטלן. האדם, טוענים אנשי המדע, בא מן הקוף. אז אתה מוכן להסביר לי, איך יש עדיין קופים? מה, איך אומרים? ישבו כיתה? תשובה. הקוף הוא אצלם. בא הנמר, הוא למעלה על העץ. על העץ. פה בננה, נום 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 נום, פה זה, פה זה. אצלם. ומה קרה? היער הסובטרופי קלה, נשרב, נחרב, יש שינויים אקלימיים, ובמקום זה סוואנה. מה זה סוואנה? שטחים שטוחים של קילומטרים, מאות קילומטרים עם עשבים גבוהים. שם אין אוכל. שם אדון קוף, בזה אתפך תאכל לחם, ובזה אתפך תשרוד, שלא יאכלו לך אותך נמרים, ובזה אתפך תגן על הצאצאים שלך. הקוף התחיל לעבוד קשה מאוד, ולכן צמח ממנו בן אדם. אבל זה כבר אמרנו על הסוואנה, וסוואנה מטובך. כלומר, המצב הקשה של הסוואנה, שבזה התפך תאכל לחם, זה הפך את הקוף לבן אדם. איך זה מתרץ למה שדיים קופים? כי הם לא היו בסוואנה. הם נשארו בסובטרופי. אז לכאורה, הרוויחו. לא, קשה. למה אחד יוצא תלמיד חכם ואחד לא בישיבה? כי אחד למד גמרא בלי תוספות ואחד עם תוספות. והתוספות מירר לו את החיים, אז הוא יצא תלמיד חכם. והשני, הוא לא למד תוספות, רק רש"י. רש"י זה נחמד. לוקח אותך ביד, מוביל אותך בין המוקשים, אתה אפילו לא מודע לך. שיש מוקשים ויש תאומות ואתה יכול ליפול. הוא מוביל אותך, מוביל אותך. אז זה לא ככה, מה אתה עושה? הבנת? כן. מה הבנת? תגיד. אתה בטוח שהבנת? פח, נופל אותך, מפיל אותך לתאום. הצילו, הצילו. תוספות מסורת יד. זה התשובה, כן. זה התשובה, כן. אתה בטוח, כן. פח, דוחף אותו. הצילו, הצילו. הוא לא נותן לחיות.
הוא לא נותן לבן אדם. אז היה אחד בישיבה, ויותר שפתים לא יכול לסבול. אז הוא לקח מספריים גזר, שם בגניזה. אמרו לו, ומה עם התוספות בצד השני? אוי לרשע ואוי לשכנו. אז זה קשה. אז לכן, הקוף שנשאר בסובטרופי, הוא נשאר קוף. והקוף שהיה בסוואנה, הוא נהפך לבן אדם. ומי שהיה בארצות החמות, בקו המשווה, הוא נשאר אדם פרימיטיבי. ומי שבארצות הקרות, הוא נהפך לאדם חרוץ, עם שכל ויצירתיות וכוח ואומץ. אז הגיאוגרפיה זה משפיע. יש אדם הוא חי במדבר. אין מה לשתות. אין. הולך קילומטרים, קילומטרים. מוצא איזה מעיין קטן, גובה 10 סנטימטר. שותה, מתרחץ, ממלא את המימייה, את הזה, את הנוד. יש שחיים במדבר. היום יש מדברות מאות קילומטרים. אז יש לו אופי הישרדותי, קשה, חזק. ואחד הוא חי לו נוח, כיסאות כאלה שצריך בדיוק, פה קצת עגול, פה פחות עגול, כדי שהוא ישב בדיוק. נכון, אז הוא מתפנק, הוא מתקלקל על ידי הפינוק. אז יש עמים במדבר, רמב"ם מורה נבוכים, 40 שנה במדבר. זה חינוך, זה 40 שנה במדבר. אף פעם לא הייתי 40 שנה במדבר, אפילו לא 40 יום. בצבא, סדרה 7 ימים, אבל הבנתי את העיקרון. חזרתי, מה לאכול, שערות עם חול, הלחם, חול, הכל חול, חול קדוש, כמובן, חול של ארץ ישראל, אבל זה דבר. ויש שחיים על יד הים, מפליגים בספינות, זה מסוכן, לחוף ימים ישכון. גם השבטים השונים, כי השבטים בעם ישראל הם כדוגמת כל המין האנושי, כי עם ישראל הוא לב העמים. אז השבט הזה הוא כמו האנגלים, והשבט הזה הוא כמו הצרפתים, והשבט עיר הקודש תל אביב הוא כמו ניו יורק. זה ניו יורק שלנו. וכן הלאה. אז יש שבטים שונים, ויש שבט הררי. הוא צריך כל הזמן לטפס, והרים הוא לטפס. יש שבט שטוח, יש על יד הגבול, יש באמצע. כל שבט, יש לו תנאי, יש שבט סובטרופי. על יד הכנרת, זה אקלים סובטרופי, צומחים בננות על העצים ותמרים וזה, עושה ככה, אוכל. מי זה? נפתלי. לכן ירושלים, פי עכשיו יש תחבורה הכל, אבל פעם ירושלים, זרוק, לראשי הערים. אין כבישים להגיע לירושלים. אחרי לטפס בהר. בהתחלה היו שבילים דקים, כשהגיעו ראשוני החלוצים. הרב שמואל מוליבר כותב, יש עכשיו כביש לירושלים, אפשר עגלה עם 2 סוסים, במקביל, זה גאולה.
זה התחלת הגאולה. מה זה התחלת הגאולה? זה כבר גאולה. כביש, שני סוסים. ובמצור על ירושלים, אי אפשר היה להביא מזון, לא היה פה מה לאכול. מקום קשה, ירושלים. והקדוש ברוך הוא לא יכול לבחור מקום יותר נוח. לא, דווקא. כלומר, על פי ההיגיון האנושי, לא שמים בירה תקוע במקום כזה, אלא זה דבר אלוקי. זה משהו אחר. מקום קשה. ואז גם האקלים הוא מעצב את האנשים. אתה חי במקום חם, כמו אח שלי, הוא גר במעלה אדומים, הוא גר בסהרה. איפה שאני גר? אני גר באברסט. קר, קר. לא צריך לא צריך בקיץ מיזוג אוויר, מאוורר, קר. זה אותו גובה של ירושלים. אבל ירושלים יש בתים, אז זה חוסם את הרוח. שם אין בתים. אז זה לא חוסם את הרוח. רוח, וולופ. מעיף את הקולטים, מעיף את הדודים, מעיף את הגג, פח, בזה, רוחות כאלה. אז יש מקומות שונים. אין ארץ כזאת בעולם. יש אומרים שוויץ, טוב, מתאמצים שוויץ. להיות רב אקלימיים בארץ. אתה מטפס על החרמון, אתה על האברסט, עושה סקי. יורד, מגיע למרכז אפריקה, בטבריה. נושא עוד קצת, בנגב, אתה במדבר הגובי. נושא עוד לבוא, תל אביב, מזיעים, כל תל אביב, סאונה אחד. אתה נושא רבע שעה, וזה מתחלף, האקלים, בצורה קיצונית. אין ארץ כזאת בעולם. לתת לך את הארצות האל. חז"ל אומרים, ארץ, שהיא כמה ארצות. אתה רוצה לטייל? לא צריך לטייל בעולם. יש לך כל מה שאתה רוצה. ועובדה, אנשים מטיילים. כמה גויים עוברים, תיירים, בירושלים כל שנה? 4 מיליון. 4 מיליון. מה? השנה הגיעה ל-4 מיליון. 4 מיליון. כולם קנו אצלך בחנות? כל 4 מיליון? לא, רק 2 מיליון. 4 מיליון. אז בוודאי שהאקלים משפיע. ולכן כל אדם בעם ישראל הוא בוחר לו איפה לגור על פי התכונה הפסיכולוגית האקלימית שלו. אחר כך אליהו הנביא, המשיח יודיע לכל אחד מהשבט, הנה פתק שבט שלך, פתק פתק פתק, איזה נשבט זבולון, אתה גר שם, ויהיה חלוקת ארץ ישראל לשבטי. עיין סוף ספר יחזקאל. אז תנצלו את ההזדמנות עכשיו, אתם יכולים לגור איפה שאתם רוצים, אבל אחר כך כבר לא יהיה כך. ואם אתה גר במקום לא טוב, לא טוב. רק הבת שלך יכולה להתחתן עם מישהו משבט אחר, והנכדים יהיו במקום אחר. אז יש, אפשר לעשות תשובה. יוצא שהדת האחידה היא מתעצבת מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, על פי הקיבוץ האנושי, הפסיכולוגיה הלאומית. אפשר לקרוא לזה פסיכולוגיה לאומית, אפשר לקרוא לזה גניוס לאומי, אפשר לקרוא לזה פסיכולוגיה של עמים, אפשר לקרוא לזה מלאך של עם, אפשר לקרוא לזה דניאל שר של עם. זה
מבשל בצורה אחרת. כמו שאפשר לאכול קיגל עם צוקר בפולניה, או קיגל עם מלח ברוסיה, או קיגל עם מלח וצוקר בירושלים. ירושלים שחוברה לה יחדיו, זה בקיגל גם צוקר גם מלח. זה לא טעים, אבל ככה זה. אז זה מתבשל בצורה אחרת. כל עם יש לו אופי לאומי אחר, יש לו גיאוגרפיה אחרת, והדת מעצבת אותו, היא מעצבת את העם, אבל היא מתגוונת על פי האופי שלה. אז יש 70 אומות, כידוע, ובעם ישראל יצאו גבולות עמים, עם ישראל הוא כנגד 70 עמים, לכן 70 ירדנו במצרים, כנגד 70 אומות, וגם בסנהדרין יש 70 חכמים. אז כמובן זה לא אומר שבסנהדרין אתה נציג אנגליה, אתה נציג הולנד, אתה אני לא נציג אף אחד, אני נציג ריבונו של עולם. אבל זה השבעים, כן, מי רצה לשאול? כבודו, לא מטרת התורה היא לעשות את כולם אחידים? זאת אומרת, כולם לפי חוקים, חוק אחד, או שהיא מתעלמת מהאופי של הבן אדם? מאוחדים ולא אחידים. Unified in diversity. מי אמר את זה? Unified in diversity? האיחוד האירופאי. מאוחדים בשונות. זה פתגם לטיני, זה תרגום. אם כן, אך מאוחדים, אבל לא אחידים. לא רק העמים, אלא גם בעם ישראל ובכל עם. כל אדם הוא שונה. הנה, הוא שונה ממנו, הוא ממנו, הוא ממנו, הוא ממנו. זה נקרא ברוך חכם הרזים. 60 ריבו אנשים שונים. וכל ה-60 ריבו בונים עם. אפשר לבנות הרבה יותר מ-60 ריבו. כי אדם יש לו 300,000 גנים. קומבינציות של 300,000 גנים. מיליארדים, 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 מיליארדים. של אנשים שונים. אפילו אחים הם שונים. אף על פי אותו חינוך, אותה מורה. אז לא צריך אחידים, אלא מאוחדים. תלמידי חכמים מרבים שלום. ריבוי השלום. השלום בסדרו לתריה ומביא, זה על ידי ריבוי. שהחכמים הם שונים. רב אחד אומר ככה, רב יהיה ככה, רב ככה, ומכולם יוצא שלום של ריבוי השלום. אבל השלום לא יבוא וזה שכולם יהיו אותו דבר, שמייצרים אותם על פי, איך אומרים, חותמת, שטנץ. אותו דבר כולם, אותו דבר כולם. המודום, המודר, אני מצא. לא נכון. אנשים הם שונים. אנשים לומדים באותה ישיבה, והם שונים מקצה לקצה. כמובן, כולם יראי שמיים, כולם אוהבים את רוחב הגיא, אבל מלבד זה הבדלים. היא מה? משפט הקודם. למדנו רק משפט אחד. בקצב הזה הגאולה תבוא לפני שנסיים. אז מה זה משנה? המשיח יסיים את השיעור. יותר טוב ממני. נו. כדי לשאול, בכל קיבוץ הם עושים בכל מצב גיאוגרפי, זה מלמטה למעלה כמובן? אה, כן. בעצם, הקיבוץ האנושי זה גם מלמעלה למטה, כי הרעיון האלוקי נוחת לתוך העם, מעצב את העם, אבל הוא מעצב אותו בצורה שונה. אז זה כבר תגובה מלמטה למעלה. מה שנקרא אור ישר, אור חוזר.
אז זה כל העם קולט בצורה אחרת את ה את אותו לימוד. אתה מורה, אומר משפט אחד בכיתה, כל תלמיד הבין אחרת. לא לגמרי אחרת, כן? אבל אחרת. ולפעמים לגמרי אחרת. איך יכול להיות? תרי תנאי אליבא דרבי יהודה. אבל מה הוא אמר רבי יהודה? הוא אמר מותר או אסור? מה זה, זה כל כך קשה להבין? הוא אמר דבר מורכב. בגמרא עבודה זרה. אמרו, נשאל את הרב, נכנסו, יעלו את הרב. אתה רואה? הוא אמר מותר, אתה רואה מה אסור. יצאו! אחד אמר, אני נשבע לך שהוא אמר ככה. השני אומר, אני נשבע לך שהוא אמר ככה. נכנסו אל הרב, הוא אמר מה שאמר. אז השני נשבע לשקר. אז הוא צריך להביא קורבן. אמרת הגמרא לו, ליבו אנסו. הוא היה אנוס על ידי ליבו. ליבו, הבנתו, הכרתו, אנסה אותו להבין ככה. ליבו אנסו. רבי סעדיה קאון מביא את זה בהקדמת ספר אמונות ודעות. ככה הוא הבין על פי מה שהוא. דברי הרב. הרב. הרב אומר להצביע בעד המפלגה הזאת. הוא אמר, אתה רואה? הוא אמר, אמנם זו לא המפלגה הכי טובה בעולם, אבל לפי המצב העכשווי, זה מה שיש. אתה רואה? הוא אמר, כשאני אמר לא, מה פתאום? הוא אמר, תראה, אמנם יש מעלות במפלגה הזאת, אבל סך הכל היא לא שמה, הוא אמר, וכמה פירושים למילה, זה רק על פי הברה אחת, ואם זה משפטים ארוכים, הוא הרב אמר דבר מורכב. אז אחד תופס את הצד הזה, אחד תופס את הצד הזה, ואלו ואלו דברי אלוקים החיים. לכן, אי אפשר, למה דיברנו על זה? כן. אותו לימוד מתגוון, זה נקרא לפי הכנת המקבלים. הכנה לרעיון האלוקי. רבי אברהם בן עזרא בהתחלת פירושו על ספר קהלת. כי השפע יהיה לפי הכנת המקבלים, והמופת, הוכחה מדעית, השמש תלבין את הכביסה ותשחיר את פני הכובס. אז השמש היא מלבינה או משחירה? תלוי מה. תלוי אם זה כביסה או זה כובס. אותה שמש היא פועלת בצורה אחרת. רמב״ם, הלכות בישול, הרפה את הקשה או הקשה את הרך. אתה לוקח גזר, זה נעשה רך. אבל לפעמים אתה מבשל, זה נעשה קשה. מה? ביצה. אז מה זה בישול? זה לקשות או זה לרכך? תלוי בהכנת המקבלים. זה בישול וזה בישול. אז זה אותו בישול, אבל זה לא אותו מתבשל. וכל אחד מתבשל אחרת. לכן, אותו רעיון פועל בצורות שונות. אצל אנשים שונים, אצל קיבוצים לאומיים שונים. כמו שהרב אמר עכשיו, לפי הכנת המקבלים יש את השינוי. לפי הכנת המקבלים. נכון. אבל
הדבר שבמלמעלה הוא מתגוון לפי המקבלים. אבל אם דבר לא יבוא מלמעלה, אז הכביסה לא תתלבן והכובס לא ישתחרר, זה לא יעזור. זה בא מלמעלה למטה, וזה מקבל אופי לפי מלמטה למעלה, הכוונה. נכון? האור, איך כתוב? מתי מברכים ברכת הגשם? מי שיצא חתן לקראת כלה. כלומר, הטיפה נופלת מהגשם, פוק, בתוך השלולית, ומהשלולית, פוק, קופץ למעלה, ופוק, המלמעלה למטה, אבל מלמטה למעלה, נפגשים. זה נקרא חתן לקראת כלה. אז מברכים. האור החוזר הוא הכלי לקליטת האור הישר. הוא הכלי. יש אור וכלי. בלי אור חוזר, האור הישר, אין לו איפה להיות. טוב, לא נעמיק יותר מדי. הבנו את העיקרון. עד כאן היום. Heh heh heh.